את בסדר? תעשו לרצוח אותי. וואה. וואה. אני ממש קיבלת מכה רצינית בראש, אבל אני לא אשמה במה שלא קרה לך. יהודה, מה? מה שם סיפר לנו הכל שני. מה את מסתכלת עליי ככה? את מכולם מעזה להסתכל עליי? שאני אספר לכולם מה את עשית עם היקרה שלנו. היא לא בסדר. למה לא בסדר? למה? אם פותחים, אז יאללה, בוא נפתח. בוא נספר לכולם שאת הרגת את מאיר. וואי, אלנה. כן, בזמן שהוא גסס ורצה להיפרד מהמשפחה שלו. אף אחד לא מאמין לאף מילה שיוצאת לך מהפה, שקרנית. אני אולי ניסיתי לרצוח ילדה בת 5. אבל היא פה. לא קורה לה כלום לילדה הזאת, זה משהו, זה כמו עוף החול, זה לא יאמן. אבל איפה מאיר? באדמה? אז מי רוצחת פה? את, לא אני. מפלצת.